מסכת מנחות דף נ"ז. אנחנו מתחילים עכשיו בדף נ"ז עמוד א' בשורה רביעית מלמעלה. אומרת הגמרא גופא, אמר רבא בר בחנא, אמר רבי יוחנן. אומר רבא בר בחנא בשם רבי יוחנן, ראינו את הסוגיה הזאת מקודם, הניח בשר על גבי גחלים. אם הוא הניח בשר על גבי גחלים, אם ייפך בחייב, לא ייפך בפטור. אם הוא יפך את זה, אז הוא חייב שהוא מרשל. לא ייפך בפטור. שאלת הגמרא היחידה, איך מדובר כאן? אילא מדילו הפיך בין לא בשיל, אם תרצה להגיד לי שאם לא היה הופך את זה לא מתבשל פשיטה, פשוט לנו שהוא לא חייב מכיוון שהוא לא בישל. אלא דילו מהפיך לנמי הבבשיל, אלא אם תרצה להגיד לי שאם גם לא היה מתהפך, אז זה גם היה מתבשל, למה לא מחייב, למה זה לא יהיה חייב? בעד הגמרא צריך את זה. דילו הפיך בהבבשיל מצד אחד כמאכל בדורסאי. זאת אומרת, אם הוא לא היה הופך את זה, זה היה מתבשל בצד אחד מאכל בדורסאי, שזה היה למיד השיטת רש"י, שליש בשום. חי מהפך ב... בשם משתי צדדים כמאכל בנוסאי, ואם הוא יתהפך, מה הופך את זה, זה מתבשל בשתי צדדים כמאכל בנוסאי, וכמה שמלם ובא ללמד אותנו, כל מצד אחד כמאכל בנוסאי, לא כלום. הכוונה היא כזאת, אם היה מתבשל כל צורכו מצד אחד, אז ודאי שהיה מתחייב, אבל מכיוון שרק מצד אחד מתבשל כמאכל בנוסאי, צריך שיתבשל משתי הצדדים. אומרת הגמרא, אמר רבא, ואם ניצלה בו כגרוגרת מצד אחד במקום אחד חייב, אומר רבא, שאם ניצלה בו כגרוגרת, שזה בעצם שיעור שבת של, של בישול, אם זה מצד אחד במקום אחד, חייב. זה חייב 100%, כמו שאנחנו אמרנו. שואלת הגמרא, אמר רבי נלר רבשי, במקום אחד, אם בשתיים שלושה מקומות לא, הכוונה היא כזאת, אם יש לך גרוגרת במקום אחד, אז הוא חייב. אבל אם יש כגרוגרת בשתיים ושלוש מקומות, הכוונה, יש שלוש מקומות שביחד שלושתם זה כגרוגרת, אז לכאורה משמע מכאן שלא יהיה חייב, כי אנחנו נתגשנו דווקא במקום אחד, ועד נען ורע ראינו, משנה מפורשת במסכת שבת דף ק"ב, כתוב הקודח כל שהוא חייב, בן אדם שקודח כל שהוא חייב. אומרת הגמרא, ועכשיו הגמרא כאן דנה ואומרת, איך ידע מי, איך מדובר קודח כל שהוא חייב? הנה במקום אחד, כל שהוא למה יחזי. אם תרצה להגיד לי כל שהוא קודח במקום אחד, למה זה ראוי? הרי כל מלאכה של שבת צריך להיות מלאכה חשובה שתהיה ראוי למשהו, למה זה ראוי? אלא לאו אלא לאו חייבים להגיד בשתיים או שלושה מקומות, וחוזי לצירוף. מסביר הזה רש"י, הקדוש לא מזה חזה לצריף, כמו שעושים הנגרים שצריכים לחור אחד, אז קודחים שלוש חורים קטנים זה בצד זה, ואז מחברו אותם ביחד. אז אם כן, אתה רואה לי מכאן ששלושה חורים שראויים לצרף אותם אחד ביחד עם השני, אז זה אסור. אותו דבר גם כן כאן, שניים שלושה מקומות שראוי לצרף אותם לגוגרת, גם זה יהיה חייב. זה לא ראייה, כל דבר פי. אומרת הגמרא, אתה שואל, זה שואל, זה הקרע נורא. שואל, זה הקרע נורא, ואיך זה שואל, שואל כן נורא, לכאורה, שביט למה שמה, שמה הדרך של המלאכה, הדרך של המלאכה, אבל כאן זה לא הדרך, מה, בן אדם לא אוכל שליש גורגר, שליש גורגר, שליש גורגר, ולכן קרן רואה כאן גורס בצורה קצת שונה מאשר רש"י בסוגיה הזאת, נכון מאוד. אלא לב אומרת הגמרא, אומרת הגמרא, אז אם כן, משמע מכאן שגן חזי לצירוף, אומרת הגמרא, לא, לא, במקום אחד חזו לבבא, או יש גרסה אחרת, חזי לקחת דאיקלידה, הכוונה זה ראוי ללשון של מפתח שהראש שלו חד ואתה יכול לדחוף אותו בחור התיבה ואז זה פותח ונועל את המנעול. אז אם כן אתה רואה לי מכאן שבאמת באמת אני יכול להגיד לך שאפילו אל תביא לי ראייה שזה שלושה מקומות ושזה מצטרפים, באמת שלושה מקומות לא מצטרפים, אבל כאן אפילו כלשהו כן ראוי, ראוי לדחוף שם את השפיץ של המפתח מה שנקרא. והיא כדאי מה שכאלה אומרים, אמר רבה אפילו בשתיים שלושה מקומות. אומר רבה... רגע, אז אחד זה פחות, זה יותר, פחות חידוש. לא, אז עכשיו, אין לך ראייה להגיד לנו ששלושה מקומות זה חוזי להצטרופה. זה למה התשובה... כי הרי מה אנחנו אמרנו? אנחנו אמרנו, רבה אמר אם ניצב בגביעת מצד אחד, מקום אחד חייב. אבל אם יש שלושה מקומות, אז הוא לא יהיה חייב. למה זה חוזי להצטרופה? איפה ראית חוזי להצטרופה? לגבי קודח כלשהו? לא נכון, לגבי קודח כלשהו. זה אפילו חור אחד, זה לא בגלל שזה מצטרף, ובאמת, מי אמר לך שיש דבר כזה, חוזי להצטרופה? והיא כדי אמרה, יש כאלה רוצים לומר, אמר רב אפילו בשתיים שלושה מקומות, שגם כן הוא יהיה חייב, אגב זה לא להלכה. אמר רבי נלר רבה, שיפה ננה מתנינה, יש לי ראייה לך. כתוב הקודח כלשהו חייב, איך ידע, איך מדובר כאן? אילה במקום אחד כלשהו למה יחזי, אם תרצה להגיד במקום אחד למה זה ראוי, אלא לב בשתיים שלושה מקומות חוזי להצטרופה, אז אם כן יש לי ראייה לדבריך, ששלושה מקומות כן ראוי להצטרף, אומרת הגמרא, לא, אל תביא לי ראייה לדבריך. לעולם במקום אחד דחזו לבבא דאקלידא, באמת מדובר שמה, זה מקום אחד, דחזו לבבא דאקלידא או לקחת דאקלידא. אז אם כן, כיוון שזה ראוי לזה, אז זה לא בגלל מחמת הצירוף, אלא מחמת שכלשהו זה כבר מלאכה חשובה. עכשיו אנחנו חוזרים בחזרה לעניין של מנחות שעושים אותם חמץ. אומרת הגמרא תנו רבנן,
אילו נאמר אשר תקריבו להשם לא תעשה חמץ. הפסוק אומר לגבי מנחת מרחשת, כתוב ככה, כל המנחה אשר תקריבו להשם לא תעשה חמץ, כי כל שעור וכל דבש לא תקטירו ממנו של השם. אז מה אנחנו רואים מכאן לגבי מנחת מרחשת שאסור לעשות אותו חמץ? עכשיו בוא נראה את הלשון. כתוב כל המנחה אשר תקריבו להשם, אם לא היה כתוב את המילה כל המנחה, אם רק היה כתוב אשר תקריבו להשם לא תעשה לך חמץ, ולא היינו אומרים את המילה כל המנחה, הייתי אומר אין לי בלא תעשה חמץ אלא קומץ בלבד, מנחה מנין. זאת אומרת, כשאני אומר שאתה תקריב להשם לא תעשה חמץ, הכוונה רק הקומץ שאתה מקריב אותו להשם לא תעשה חמץ. מי אמר לך שאת המנחה גם כן אסור לעשות חמץ? דיינו את כל המנחה, אתה אמור לומר מנחה. אומרת הגמרא, לכן כתוב כל המנחה שאתה תקריב להשם לא תעשה חמץ, אז מהמילה מנחה לומדים שרד לא רק הקומץ אלא אפילו המנחה. שאלת הגמרא, שאר מנחות מנין? שהרי כאן מדובר דווקא לגבי מנחת מרחשת, מאיפה למדנו לגבי שאר מנחות? את הגמרא, תמוד לומר כל המנחה אשר תקריבו לכם, תמוד לומר כל המנחה. אומרת הגמרא, כל המנחה הכוונה גם שאר מנחות, הכל בא לרבות. שאלת הגמרא, אומרת הגמרא, אשר תקריבו להשם, מה זה, מה לומדים מהמילה אשר תקריבו להשם? כשרה ולא פסולה. דווקא אסור לך, אסור לך, לא, לא דווקא תנאה, דווקא אסור לך, איזה מנחה אסור לך להגיד? דווקא מנחה שכשרה שראויה לענות אותה על גבי המזבח, אבל היא מנחה פסולה, לדוגמה אם היא יצאה החוצה או התחמצה או איזשהו פסול שנעשה ממנו, אומרת הגמרא במקרה כזה אין איסור של חימוץ. מכאן אמרו המחמיץ את הקשרה חייב ואת הפסולה פטור. מכאן אנחנו רואים שמי שמחמיץ את הקשרה אז הוא יהיה חייב ואת הפסולה יהיה פטור. למדנו מכאן בינתיים שמי שמחמיץ קורבן פסול זה יהיה פטור, אבל מצד שני למדנו בדף נובב ובבית למעלה ש אנחנו מחייבים מחמץ אחר מחמץ, נכון? כי אנחנו אמרנו גם אסרנו אפייה, עריכה, לישה וכיתוף, אסרנו את הכל. אז בשביל מה אסרנו את הכל? כדי להגיד לנו לחייב אותה מחמץ אחר מחמץ. ואף על פי שבעצם שהתחלת לחמץ, אז כבר פסלת את המנחה. מכל מקום, התורה ריבתה לך שבמחמץ אחר מחמץ, זה הפסול היחידי שאתה חייב עליו גם כשאתה מחמץ אותו אחרי זה. בסדר? אומרת הגמרא, עכשיו אנחנו באים ושואלים שאלה על הנושא הזה. ביי רב פאפ, חמצה ויצאת וחזר וחמצה מהו? אני חימצתי את המנחה, אז כבר הוא חייב. עכשיו, אם הייתי מחמץ אותה מיד עוד הפעם, דיינו, אם הייתי גורם לחימוץ באפייה ובכיתוף, אז ודאי שאני חייב. אבל עכשיו יצאה, עכשיו יש לזה פוסול של חמץ ופוסול של יוצא. ועכשיו חזרת אותה פנימה וחימצת אותה עוד הפעם. אז עכשיו, אם אנחנו מסתכלים על החימוץ אחר חימוץ, זה אסור. זה עברתי על איסור לאו של חימוץ אחר חימוץ, אז אני חייב גם על השני. ואם אנחנו עושים על הפסול שיצא החוצה, אז לא עברתי. אומרת הגמרא, מה עדיף? כבד ביצא, יפסל אלא ביוצא. וכי הדר מחמיץ זה לא מחייב אלא משהו מחמץ אחר מחמץ. מכיוון שיצא וכבר נפסל ביוצא, ולכן אתה כבר לא מתחייב משהו מחמץ אחר מחמץ, כי אתה כבר מחמץ מנחה פסולה. עוד אם משה נאמר, כבד חימצה פסול, מכיוון שכבר חימצה זה כבר פסל אותו, אז יוצא לו מעני בי. אומרת כמו, אז מלא יוצא לא פסל את זה יותר, ולכן מה שזה קרה לזה יוצא זה לא הושפע על המנחה שום דבר. וכי אדם מחמיץ לה, ואחרי כך הוא מחמיץ את זה עוד פעם, מחייב עליו משום הדר, משום מחמיץ אחר מחמיץ. ואז מלא כשאתה מחמיץ את זה עוד פעם, מכיוון שעיקר הפסול שלו נהיה על ידי מחמץ, אז אתה חייב משום מחמץ אחר מחמץ, ואתה כמו עתקו, יעמוד הדבר עד שיבוא משיח צדקנו במהרה וימינו. אמן. רש"י מגדיר, רש"י עושה בגמרא, אומר שהחימוץ, בגלל שהיא כבר ירדה לחימוץ, אז היא כבר ירדה לדרגה אחרת, אז הטומה או היציאה לא יפקיעו את האיסור. בדיוק מה שאמרתי. בדיוק! מילה, לא נראה שהוספת שום דבר. אומרת הגמרא, באי רב מרי, חימצה בראשו של מזבח מהו? שואל רב מרי, מה הדין אם חימץ אותה בראשו של מזבח? מדובר כאן לפני ההקטרה. אמנם רש"י לא כותב את זה, אבל לפי ההמשך של הסוגיה, אתה רואה את זה בפירוש. אשר תקריבו המחמנה והאקרבה, כתוב אשר תקריבו ואתה הקרבת את זה למזבח. עוד אימא שאתה דומה, מחוסר הקטרה כמחוסר מעשה דמי. הרי כל המטרה זה שלהקטיר את זה, ואם מחוסר הקטרה מחוסר מעשה דמי, ולכן אז כבר אסור לחמץ את זה, אז עדיין אסור לחמץ את זה, אומרת הגמרא תיקו. גם כאן אותו דבר נשארנו בספק. ואשתא דנפקא למי כל המנחה אשר תקריבו להשם לעמלי, אומרת הגמרא עכשיו שלמדנו כל המנחה. אז מה למדו כל המנחה? שכל המנחה תהיה אסורה. מה עושים מהמילה אשר תקריבו להשם? משמע שאפילו אשר תקריבו אפילו חלק. וכאן הרי לכאורה אנחנו אמרנו מקודם שאשר תקריבו להשם דווקא לא הכשר ולא הפסול, נכון?
אבל מזה שאנחנו אומרים או מהמילה להשם, או, סליחה, מהמילה להשם אתה רואה דווקא דבר שראוי להשם, מהתוספת שאני אומר לך אשר תקריבו, משמע מכאן שזה דבר שאתה מקריב זה אפילו קומץ. סליחה, אם אני אמרתי שכל המלכה אתה חייב, קומץ כלול בזה. אומרת הגמרא מבא אלי לחדתה, אני צריך את זה למשהו אחר אשר תקריבו. אשר תקריבו לרבות מנחת נסכים לחימוץ. אשר תקריבו בא לרבה אלינו גם מנחת נסכים לחימוץ. מנחת נסכים זה מנחה שמגיע עם ביחד עם תמיד של שחר ותמיד של בן ארבעים. והמנחה הזאת הוא כולה כליל. ובא להגיד לנו, אשר תקריבו, בא לרבות מנחת נסכים, שאף על פי שלכאורה את כל כולה אתה מקריב, אתה לא רק מקריב חלק וחלק אתה משאיר, אלא אתה מקריב את כל כולה, היית חושב להגיד שאסור לחמץ, לכן אנחנו אומרים שאתה תקריבו, גם זה, כל כולה יהיה אסור לחמץ. דיבר רבי יוסי הגלילי, רבי עקיבא אומר לרבות לחם הפנים לחימוץ. אליבד רבי עקיבא, הוא בא לרבות לחם הפנים, כראה לחם הפנים, שאסור לחמץ. זה מכיוון שלחם הפנים בכלל לא מקריבים את זה על המזבח. נראה לכמן, כראה אוכלים את זה. הרי לכאורה, מכיוון שלחם הפנים לא קרב מזה שום דבר, אז היית חושב להגיד שיהיה אסור לך, יהיה מותר לך, לא יהיה אסור לחמץ, כמה שבעלה, נשאר תקריבו בעלה רבות. אומרת הגמרא, לך על פני חמוץ, שואלת הגמרא, מחד נסכים מי פירות אין? או מי פירות אין מחמיצים? שואלת הגמרא, אני לא מבין. הרי מחד נסכים זה מי פירות. הרי אתה מרבב את זה ביחד עם שמן, והרי מי פירות לא מחמיצים, אומרת הגמרא של הגישה, אומר הרבי סגלילי, מנחת נסכים מגבלה במים וכשרה, מכיוון שאתה יכול גם כן לגבל את זה במים, אז, וזה קשר. אז אם כן, יש כאן אפשרות להחמיץ את זה, ולכן יש לך איסור של החמצה הזאת. תוספות אומר שבדף נ"ג עמוד ב' הוא כבר דיבר על זה, והוא דיבר על זה גם כן בדף נ"ג עמוד א', שהוא אומר לנו שמתי, איפה זה אמר את זה בשם רבנו תם, שמי פירות, אז סליחה, בדף נ"ד עמוד א', שמי פירות, אם יש מים בעדיו, זה מחמיץ זה עוד יותר טוב. זה מחמיץ זה עוד יותר טוב. אומרת הגמרא, לחם הפנים מידת יבשי. עכשיו אנחנו אמרנו שלאפוק לחם הפנים. שואלת הגמרא, איך אתה רוצה להגיד לי? עלי בדשיטת רבי עקיבא, שאומר לרבות לחם הפנים לחיוץ. עד עכשיו דיברנו על רבי סגלילי שאמר לרבות מנחת נסכים. עלי בדרבי עקיבא אנחנו אומרים לרבות לחם הפנים. שואלת הגמרא, לחם הפנים מידת יבשי? הרי לחם הפנים זה מידת יבש. ושמענו לרבי עקיבא דאמר מידת יבש לא נתקדשה. הרי מידת היבש לא נתקדשה, ואם זה לא נתקדש, אז מילא אין איסור חימוץ. על מה יש לנו איסור חימוץ? דווקא על דבר שנתקדש. אבל הדבר שלא נתקדש, אז ודאי שלא, שאין לזה איסור חימוץ. ואני בדרך רבי עקיבא בדף צדיק עמוד א', אנחנו נימד שמתי הוא, מתי הוא מקדש את זה, דווקא שהוא סדר את זה על השולחן. ואם שהוא סדר את זה על השולחן, לא שייך כבר בזה חימוץ, זה כבר אפוי. אומרת הגמרא, שלח לרבי ראובן, הגרסה כאן זה שלח רבין. משמי דרבי יוחנן, כך יצאה שהמשנה, איפוך. הכוונה היא כזה, בוא נהפוך את זה, ותגיד את זה בדיוק איפה. עכשיו תקריבו לרבות לחם הפנים לחימוץ, דיבר רבי יוסי הגלילי. עכשיו תקריבו לרבות לחם הפנים לחימוץ, זה עלי בדרבי יוסי הגלילי, ולכן, ולפי שיטת רבי יוסי הגלילי, הוא לא סובר שלחם הפנים זה מידיית יבש, שמידיית יבש לא נתקדשה, אלא מידיית יבש כן נתקדשה, עלי בדשתת רבי יוסי הגלילי. ולכן, ועלי בדרבי עקיבא שסובר שמידיית יבש לא נתקדשה, אז הוא לא יכול לרבות לחם הפנים, כי אין אפשרות חימוץ בלחם הפנים אחרי שכבר נתקדש. אז רבי עקיבא אומר לרבות מנחת נסכים לחימוץ, שמנחת נסכים אפשר לחמץ את זה, וכאן אתה יכול להגיד כמו שריש לקיש אמר, שאומר הרבי סגלילים, שבחת נכסים נסכים מגבלה במים. אז אף אחד לא אומר לחם? איזה לחם? לחם הפנים? ודאי שאומרים לחם הפנים, רבי יוסי הגלילי אומר לחם הפנים. עכשיו קראנו את זה. ואיך הוא יסתדר עם זה? עם מה הוא לא יסתדר? שזה יבש לכאורה. ידידי היקר, כי הסברנו את זה. שלחם הפנים מידיית יבש היא ושומעים לרבי עקיבא מידיית יבש לא נתקדשה, אבל אין בדי רבי יוסי הגלילי מידיית יבש כן נתקדשה. זה המחלוקת בדף צדיק עמוד א' בין רבי עקיבא עכשיו אנחנו נראה גם כן את כל החילוקים האלה. אומרת הגמרא, ואז לרבי יוחנן לטעמי. בא רבי יוחנן לפי שיטתו. מה זה ואז לרבי יוחנן לטעמי? הכוונה היא כזאת שהוא מסביר את הלחם כמו רבי יוסי הגלילי, משמע שעלי בדי רבי יוסי הגלילי מידיית יבש נתקדשה. אז הוא אומר לטעמו שהוא סובר שמידיית יבש כן נתקדשה. דלא כרבי עקיבא. אומרת הגמרא דאמר רבי יוחנן רבי יוסי הגלילי. ואחד מתלמידי רבי שמואל אמרו דבר אחד. אומנו רבי שעיה. דהיינו רבי יוסי הגלילי ואחד מתלמידי רבי שמואל אמרו דבר אחד. ומי זה אותו תלמיד? זה רבי שעיה. ותניא ראינו ברייתא שאומרת, כתוב בהמשכם ויקדש אותם. מה זה נאמר שמה לגבי הכלים של המזבח? שהוא משך אותם וקידש אותם. משה רבנו. רבי שעיה אומר מידת הלח
נמשך בין בפנים בין מחוץ. עלי בדרה בשעה, מידת הלך נמשך גם בפנים גם בחוץ. מידת יבש נמשך בפנים ונשאר בחוץ. ואותו דבר גם רבי סגלילי אומר את זה. אז רבי חנן לטעמי שרבי סגלילי אומר שמידת יבש נמשך. אז אם כן, ראינו את רבי סגלילי ורבי יושעיה, שאמרו שמידת הלך נמשך בין בפנים ובחוץ, ומידת יבש נמשך בפנים ולא נשאר בחוץ. רבי יונתן אומר מידת הלך נמשך בפנים ונשאר בחוץ. עלי בדרבי יוחנן כתוב וימשכה וקדש אותם שלומדים משם לגבי כלי מזבח, שמידת הלך נמשך רק מבפנים ולא מבחוץ. מידת יבש לא נמשך כל עיקר. אגב, זה כמו רבי עקיבא, הגמרא תשאל את זה לכמה. אומרת הגמרא, תדע לך, שהרי אין מקדשת. הכוונה, תדע לך שמידת היבש לא מקדשת בכלל. מכאן ראיה שלא נמשכה. למה? זאת אומרת, שלא מקדשת עד שנאפו. למה? לכתיב כתוב במושבותיכם, תביאו לכם תנופה 2. 12 נמסולת תהיינה חמץ תאפנה ביקורים להשם. מתי להשם? לאחר שנאפו. אז זאת אומרת, שם נאמר את זה שם לגבי שתי הלכם. ונאמר שם חמץ תאפנה, מתי ביקורים להשם? מתי זה נהיה להשם? אחרי שנאפו. משמע מכאן שמידת יבש לא נמשכו. שואלת הגברה במייקל בפליגל, מה המחלוקת ביניהם? מאיפה יצא לנו המחלוקת? האם מידת היבש נמשכה או לא נמשכה? נמשכה בפנים או לא נמשכה בכלל? ואותו דבר גם כן לגבי מידת הלך. אומרת הגברה, כתוב, המחלוקת שלהם באותם. הכוונה אותם, משמע בפנים של הכלי. וקדש אותם. אותם הכוונה דווקא החלק הפנימי שלהם. רבי יושעיה סבר אותם לימוד מידת יבש בחוץ. רבי יושעיה אומר אותם, זה בא למעט מידת יבש בחוץ, אבל בפנים ודאי שהם מקדשים אותם. רבי יונתן סבר, שרבי יונתן אומר שמידת יבש בכלל לא נמשכה ורק מידת הלך מבפנים, סבר מידת יבש חולו, ולא היית צריך קל למיעוטה. מידת יבש זה חול, ואין הכי נמי לא צריך קל למיעוטה. וכבר למדנו למה זה נקרא חול, מכיוון שמידת היבש, היו נושאים את זה במנחות ובמנחות, היו מכינים אותם אפילו מבחוץ. כי צריך קל, כשאתה צריך את הפסוק כדי להגיד לך אותם, דווקא את החלק הפנימי ולא החלק החיצוני, למיעוטה מידת לך מבחוץ. אז אם כן, יוצא לנו מככה. עלי בדרבי סגלילי ורבי שמואל ורבי יושעיה, אז הכוונה היא כזאת, מידת הלך לא נמשך, נמשך מבפנים ובחוץ, מידת היבש נמשך רק מבפנים. אני בדרבי יונתן, מידת הלך נמשך בפנים ולא נמשך בחוץ, ומידת היבש נמשך מבחוץ, לא נמשך בכלל. אומרת הגמרא, עליהם אינם רבי עקיבא ואחד מתלמידי רבי שמואל אמרו דבר אחד, ומאני רבי יונתן. אומרת הגמרא, הרי אם ככה, רבי עקיבא גם סובר שמידת היבש לא נמשך כלל עיקר, אז רבי יונתן סובר כמו מי? כמו רבי עקיבא, אז תגיד גם רבי עקיבא, תוסיף אותו ביחד עם רבי יונתן, שהוא אחד מתלמידי רבי שמואל. אומרת הגמרא, משום דלא שווה במידת הלך דהדדי. הכוונה היא כזאת, שהם לא שווים לגבי מידת הלך. די, שאלי בדשיטת רבי יונתן, אז מידת היבש, מידת היבש, כמו רבי עקיבא. אבל מידת הלך נמשך מבפנים ולא מבחוץ, אלי בדרה וקיבא, מידת הלך נמשך מבפנים ולא מבחוץ, ואלי בדרה וקיבא נמשך בין מבפנים, בין מבחוץ. שאלת הגמרא, אמר הפאפה לאביי, והאיקה ביסה דלאו. אני לא מבין. הרי שאתה לוקח את הביסה, ביסה זה הכוונה הכלי, שאתה לש בזה את המנחה. הרי זה כלי שלך, ואם זה כלי שלך, וכלים שלך כולם מתקשו, אז יש את הביסה דלאו, ואם כן, אז זה כבר מתקדש שם והוא יכול להחביץ. אמר לה, כגון שלש אגבי כתבל. הכוונה שבן אדם... ומה גם לחם הפנים מילה שם? כל דבר נילש בביסה, כל המנחות, כל אחד נילש בביסה. ביסה זה כלי שרת, ואם זה כלי שרת, אם זה כלי שרת, אז יכול להחמיץ, מה אתה רוצה? אומרת הגמרא, לא, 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 לא. כי זה לא שגבי כתב אליי, הוא יכול ללוש את זה גם לגבי אור, ואור זה לא כלי. שאתה אומר, יחי דקאם רבי יונתן תהיה לך שראה למקדשת, למה לכגון דקיילה בישרון דחול. הכוונה היא כזאת, תאמר ככה, מזה שרבי יונתן אמר תהיה לך שהרי אינה מקדשת, מה? מידת הלך, תגיד לא, באמת, מידת הלך, מידת היבש לא מקדשת, תגיד שמידת היבש גם מקדשת, אלא תגיד לו כי גן דקיילה ביסרון דחול, שהוא באמת לש את זה בתוך יסרון של חול, ולא ביסרון של קודש, ואומר הרשב"א במזה שהוא לא אמר את זה, משמע מכאן ששמע מן השלכתחילה צריך לעשות את זה בקודש, אותו דבר גם לגבי הביסה, צריך לעשות את זה בכלי קודש ולא על גבי כתב ליה של אור, אומרת הגמרא אחי אשתא, מה אתה משווה בין ביסה שהוא עושה את זה על אור ולא בביסה, מה שאין כן לגבי היסרון ששם את זה בתוך היסרון ולא שם את זה ביסרון של חול? בשלמה ביסה לא כתב רחמנא דלעביד ביסה, למי יש בין? הרי התורה לא כתבה, תעשה ביסה ללוש בזה, אז אתה יכול ללוש את זה על גבי כתב עליה של אור, כי לש לה על גבי כתב יאללה, לתן בה, אם שמת את זה על גבי חתיכת אור, אז אין בעיה. אלא היסרון, כיוון דבר, מנה עביד היסרון וקייל בה, מכיוון שהתורה אומרת כל הזמן, יסרון כתוב בתורה, ויסרון סולד. אז הוא אומר, תיקח יסרון, ובזה תלוש בזה. נו, יסרון דקודש, וקייל ויסרון דחור. מה,
שביק יסרון דקודש, יעזוב יסרון דקודש וילוש בתוך יסרון דחול. אם כן, מכוח זה אנחנו אומרים שלגבי הביסה, אין הכרח ללוש בתוך הביסה. מה שאין כן לגבי היסרון, יש כן הכרח ללוש בתוך היסרון, כי התורה כתבה את זה בפירוש. אומרת הגמרא, תנו רבנן מיני למעלה בשר חטאת ובשר אשם ובשר קודשי הקודשים ומקודשי. עכשיו ככה, תנו רבנן נחזור זאת אומרת. מיני למעלה, הכוונה, מאיפה אנחנו יודעים שמי שמעלה הכוונה לגבי המזבח? מבשר חטאת, בשר חטאת הרי נאכל. במקום לאכול, אתה הולך מקטיר את זה לגבי המזבח. ומבשר אשם גם כן נאכל. ומבשר קודשי קודשים, קודשי קודשים זה מדובר שם לגבי זבחי שלמי ציבור שהם כבשי עצרת. ומקודשים קלים, שקודשים קלים הולכים לאכול, לאכילה. וממותר עומר, כי מותר עומר נאכל הכהנים. ולא מעלים את זה לגבי המזבח, וממותר שתי הלחם, או ממה שנשאר בשתי הלחם, כי מה שנשאר בשתי הלחם הולך לכהנים לאכילה, ולכן לא מעלים אותו לגבי המזבח, ומלחם הפנים, וגם כן עם מה שנשאר מלחם הפנים, אחרי שכבר קמצת שהקטרת את הלבונה, ומשיירי מנחות, כי הרי שיירי מנחות לא אי אפשר להקטיר אותם על גבי המזבח אלא לאכילה, אחרי שאתה כבר מקטיר את הקומץ, שהוא בלא תעשה. מאיפה יודעים שכל הדברים האלה שצריכים לאכול אותם, והם בלא תעשה, אם תקטיר את זה למזבח, תבוא לומר. הפסוק אומר, כל המנחה שאתה קריבו להשם, לא תעשה חמץ, כי כל שאו וכל דבש לא תקטירו ממנו אישה להשם. אז מהמילה, כי כל שאו וכל דבש לא תקטירו ממנו אישה להשם, כל שהוא ממנו לאישים, הכוונה, כל שעלה ממנו כבר למזבח, הרי הוא בבל תקטירו. כל מה שהוא ממנו לאישים, בבל תקטירו. אז אם כן, כל הדברים האלה יש לו ממנה לאישים. בוא נראה עוד פעם. בשר חטאת יש לו את האמורים. בשר אשם, אותו דבר, גם אמורים, גם קודשי קודשים אותו דבר, קודשים קלים גם אותו דבר. מותר העומר, אז הקומץ הולך לגבי המזבח. מותר שתי הלחם הלבונה הולכת לגבי המזבח. מלחם הפנים, גם כן, מותר שתי הלחם הקורבנות. אתה מקריב שתי לחם, אתה מקריב את הקורבנות, אז מותר שתי הלחם, אז הולך לגבי המזבח. אף על פי ש... וגם כן אותו דבר לגבי לחם הפנים. לחם הפנים הוא לא שום דבר, לא הולך לגבי המזבח, אבל את הלבונה אתה מקטיר לגבי המזבח. אותו דבר גם לגבי שירי מנחות שאתה קומץ, אתה מקטיר לגבי המזבח. שכל אלה לא תעשה, כי כל שהוא ממנו לאישים שכבר עלה כבר ממנו למזבח, ומבשר קרבנות כבר עלו החלב והכליות, ומנחות כבר עלו הקומץ, ומשתי הלחם כבר עלו חלבי כבשי עצרת, הבאים ממים. ומלחם הפנים בזכי לבונה, אז אם כן אתה רואה, יש כל שהוא ממנו לאישים, אבל בבל תקטיר. שאת הגמרא ושתי הלחם ולחם הפנים יש להם לאישים. אומרת הגמרא, וכי שתי הלחם ולחם הפנים יש להם לאישים, הרי שתי הלחם אין מהם ממש לאישים, אלא מה אנחנו אמרנו, האימורים. אותו דבר, לחם הפנים הם מהם ממש, אלא מה זה? רק הלבונה. עכשיו, מה תרצה להגיד לי? זה חלק מהקורבן? הרי והתניה, והרי ראינו ברייתא מפורשת שמדברת לגבי דין של הגשה, שאומרת, יצאו שתי הלחם ולחם הפנים שאין מהם לאישים. זאת אומרת, שאנחנו שם לגבי הגשה, אנחנו אמרנו, רק יש שיש ממנו לאישים. והשתי הלחם ולחם הפנים, שאין ממנו לאישים, ואף על פי ששתי הלחם, אתה מקטיר את האמורים של הקורבנות לגבי המזבח, ולחם הפנים, אתה גם כן מקטיר את הלבונה לגבי המזבח. אז תחליט, שם לגבי הגשה, זה נחשב, אין ממנו לאישים. וכאן אצלנו, לגבי כלשהו ממנו לאישים, הרי בעל תקטירו, אתה מחשיב את זה כאילו שיש ממנו לאישים. אמר רב ששת, אין מגופו לאישים. אומרת הגמרא לכן כך. אין, לגבי הגשה, זה לא דומה לשאר המנחות. למה? ששאר המנחות מגופן לאישים, אבל, אבל המנחות האלה אין מגופן לאישים. אבל לגבי הקטרת שיריים, שכבשים ובזכרים מתירים אותם, אז זה ודאי נחשב מלאכים. כשאתה משווה אותם לשאר המנחות, השאר המנחות מגופם אצל האישים. ולכן, להם אין לא יצא מגופם, זה דבר חיצוני, לכן זה לא נחשב כמו שאר המנחות לגבי הגשה. אבל אין לכם, יש דבר שכן מתיר אותם. מה? הלבונה מתירה את לחם הפנים, ושתי הלחם מתירה, כבשים לזה. איתמר. ולכן ישלם לב. ולכן ישלם לב, לגבי כלשהו ממנו לאישים, הרי הוא בבעל תקטירו. ברוך אדוני לעולם. אמן ואמן. הנחת תפילין של יד בשמאל היא יד כהה ותשכוחה. ידך יד כהה אנחנו אומרים, ויתר יד ימינו, אם עושה כל מלאכת עכשיו, מה זה יתר יד ימינו? בן אדם שהוא משתמש ביד שמאל. עכשיו איך זה הולך? אם עושה כל מלאכתו בשמאלו, אז הנה תפילין של יד בשמאל. הכוונה, אם הוא עושה כל מלאכתו בשמאלו, ימליח תפילין של יד בשמאלו, שהוא ימין כל אדם. אם בן אדם עושה את הכל ביד שמאל, כותב ומשחק כדורסל, הכל ביד שמאל,
אז הוא מניח ביד שמאל שלו, שזה הימין של כל אדם. ואם שולט בשתי ידיו, יניח בשמאל כל אדם. אם הוא שולט בשתי ידיו ושווה, יניח בשמאל כל אדם. ואם כותב בימינו ושאר כל מעשיו עושה בשמאלו. בן אדם שכותב ביד ימין, אבל שאר כל המעשיו עושה בשמאלו. או כותב בשמאל ושאר מעשיו עושה בימין. אז יש שומעים שיניח ביד שתה שלוחו. הכוונה בדרך כלל זה יד שכבר כותבים בה. זה בעניין יד כהה. יש שומעים שיד שכותב בה היא חשיבה ימין, הנה זה הוא מניח תפילים ביד שכנגדה. משום נשמח הכתוב, כשרתם וכתבתם. מה כתיבה בימין? וכשירה גם כן בימין. וכשירה בימין ולדה לאחד של השמאל. וביד שכותב בה צריך לקשור את התפילין ליד שכנגדה. וזה מה שעומדים את זה, וכתבתם וכשרתם. וזה בעצם מרן, בסימן כ"ז סעיף ו, כך אמר את זה בפירוש. אבל בעל השרמי ציבור אמר שהמעריץ צבח המקובל, אמר בסבב זו זהב, העריך ברבה בראיות, שיתר יד ימינו לא רשאי לשלם שאר כל אדם, שלא לשנות סדר העליון. יש יד ימין, יד שמאל, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.